أنا فلسطين وهذه الأرض أرضي. בתוך החלקה שמתוכנן לבנות עליה 63 יחידות גרים כרגע 12 משפחות ערביות, שהפרויקט מתכוון לפנות את המשפחות האלה ולא למצוא להם פתרון דיור בתוך הפרויקט או במקום אחר. פשוט רוצים לסלק אותם מהאדמה הזאת במטרה לבנות את מה שנקרא, אנחנו קוראים לזה התנחלות שנייה בתוך יפו. אנחנו עכשיו הולכים לשלוח קודם כל מכתב לשגריר הוותיקן, שיעביר מסר לוותיקן, להגיד להם שהם צריכים לעזור לנו לעצור את הפרויקט הזה. ומאחר שמדובר באדמת וואקף ששייכת לוותיקן, אנחנו מבקשים מהם לפסול את הפרויקט ולפסול את הקונטרקט עם היזמים. אנחנו יושבים, רואים חדשות, 10 בערב. פתאום אני רואה שזה הבית שלי שהולך להימכר, פה נדלק לי סוויץ'. עם כל הכבוד, אני הולכת להיזרק לרחוב. אף אחד לא בא להסתכל עלינו, ואיך שנודע לי שהם רוצים להעיף את כל הערבים פה, כי זה היה רשום ליהודים בלבד. עצם העובדה שבאים לשכונה ערבית, ובתוך השכונה הערבית מחליטים להקים פרויקט מגורים ליהודים בלבד, זה רק מראה שהבעיה בין החברה הערבית והחברה הישראלית זה לא רק עם הימין הישראלי, זה עם כל החברה הישראלית, ימין ושמאל כאחד, שנותנים לזה יד, בין אם יושבים בצד ולא עושים כלום כנגד, בין אם יוזמים את הפרויקטים האלה. הם עושים פה פרויקט יוקרתי, אנחנו נזרק לרחוב והם יישבו בבריכה ובמיטת שיזוף, ואנחנו עם הילדים הקטנים שלנו ברחוב. אנחנו אומרים למוטי פלד, אותו איש שדיבר בערוץ 10 וגיחך בכך שהוא מתכוון לסלק את כל האוכלוסייה הערבית משכונת עג'מי ומיפו בכלל, אנחנו אומרים לו על גופתנו. איך אומרים? אין עתיד לילדים שלנו. זה מה שיש לי להגיד. טרנספר בקלאסה. הם לא רוצים שאנחנו יהיה לנו משהו פה. הם לא רוצים, הם רוצים הכל לקחת, ואנחנו לא רוצים לחיות איתם. אני גדלתי בבית הזה, אני אגדל את הילדים שלי, ואני גם אמות בבית הזה. אני לא מוכנה לעזוב אותו. לא יקום פה פרויקט, ולא תקום פה התנחלות לטובת אוכלוסייה יהודית על חשבון האוכלוסייה הערבית ביפו. שלום עליכם.